מה ביתי אמרה לי בטלפון לפני כמה דקות? מה היה המספר שמתנקש? נווה וקנין. 052 538 164. כן, והיא אמרה גם להוסיף 8. טרו, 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 טרו. כן. אני צריך אותך, מתנקש נווה וקנין, נכון? כן, מתנקש ומורה לחשבון. אני צריך אותך שתבוא ותעזור לי עם כמה בעיות קטנות. איזה בעיות? 1 ועוד 1. אוקיי, 5 דקות אני אצלך. אני כבר פה. איך הגעת לפה? זה סודות המתנקש ומורה לחשבון. אוקיי. מה אתה צריך? אני צריך שתהרוג לי את גיא וקנין. יש לי הסדר די לא ברור אותו, אבל אני לא יכול. אוקיי. אני אתן לך 3 מיליארד דולר. איפה, מתי ואיך? תהרוג אותו בקרוב באחד המקומות ליד ביתי. אבל שהיא לא תסתכל. אוקיי. אבל אני מבקש שתעשה את זה עם קש. קש? כן. בסדר. אני חוזר הביתה. הוא מוזר.